ספר הקורבנות, ספר הכהונה, מתחיל בפרשת ויקרא. ומה העניין הזה של הקרבת קורבנות? לכאורה, הדבר הזה שייך לזמן העתיק, אז הייתה לזה משמעות, אבל מדוע אנחנו עדיין מצפים להתחדשותה של עבודת הקורבנות לעתיד לבוא? כשיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אנחנו נשוב להקריב קורבנות. על מנת להבין את זה, צריך לקרוא את הפסוקים קצת בדקדקנות יתר. נאמר כך, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. אם אני מסתכל על הפסוק הזה באופן אובייקטיבי, זה אומר שהאדם היה רוצה להקריב את עצמו, לא את הבהמה שהוא מביא על גבי המזבח. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. ומה תהיה התוצאה? מה קורה כשאדם רוצה להקריב את עצמו? מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. כלומר, אנחנו לומדים שהקורבן הוא תחליף לאדם. בעצם יש כאן העתקה בתחום של כלל ישראל, על ההלכות של כל עם ישראל, העתקה של מעשה עקדת יצחק. בעקדת יצחק נאמר והאלוהים ניסה את אברהם, לא נאמר והאלוהים ניסה את יצחק. כי יצחק בתור צדיק של מידת הדין רוצה להקריב את עצמו. אין כל בעיה עבור יצחק להיות זה שיהיה קרב על גבי המזבח. מרוב השתוקקות, צמאון מטאפיזי, געגוע לאלוהים, יצחק רוצה להקריב את עצמו. המצופה מן האדם זה גם כך, שכל אדם באיזשהו מקום ירצה להתקרב אל האלוהים. ולכן אדם כי יקריב מכם. אבל בדיוק כמו שבעקדת יצחק נאמר לא להקריב, הקדוש ברוך הוא איננו חפץ בקורבן אדם, הוא רוצה שהאדם יחיה, ואז הוא מזמן איל במקומו של יצחק, גם אנחנו, אחרי שאנחנו מבטאים את הרצון שלנו להיות קורבן לשם, דווקא אז מגיע הזמן לחיות. מי שמוכן להקריב את החיים שלו חשובים. ולכן מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. יש הרבה פרטים בהלכות הקורבנות, אני רוצה להתעכב רק על אחד מהם. יש הלכה של הקרבת פר, כאשר הסנהדרין, חכמי האומה, חכמי ישראל, נותנים הוראה הלכתית מוטעית. ואז יש קורבן שצריך להביא. דבר אחד חשוב עולה מכאן, גם חכמים יכולים לטעות. התורה איננה הופכת שום אדם לאלוה שאיננו טועה. אפילו משה רבנו עשה טעות והיא מוזכרת בתורה. הדבר הזה הוא מאוד חשוב כדי שנדע שמה שמחייב אותנו זה הנורמות של המוסר לפני כל אדם. אין להפוך אדם לאלוה, הקדוש ברוך הוא זה שאיננו טועה, גם האדם יכול לטעות.